האם באמת שהקרחון המכונה קרחון יום הדין באנטארקטיקה יתייבש? חופים בכדור הארץ יתמלאו מים. יתייבש, הכוונה יימסס. ומה נעשה? וכיצד אנשי תורה, וכיצד כאנשי תורה, נסתכל על זה? זאת אומרת, למרות המכחישים, יש התחממות גלובלית. כל דבר יש תמיד מכחישים. מכחישי קורונה, מכחישי חיסונים, מכחישי כדור הארץ עגול. עדיין טוענים שהוא שטוח. Flat Earth Society. הוא שטוח. תראו ברחוב, נכון? שטוח. אבל זה לא נכון. יש התחממות גלובלית. איך קוראים לו? טראמפ. דונלד טראמפ אמר, אין התחממות. הוא שקרן מקצועי. אחר כך הוא אמר, יש התחממות? אין לו שום בעיה. אבל זה לא בגלל התעשייה. כי שתי המדינות שיש להם הכי הרבה פסולת, זה סין ואמריקה. הפסולת עולה באוויר, יש מעטפת, קרני השמש מגיעים לכדור הארץ, אבל הם מוחזרים, לא כולם, חלק. מוחזרים, שכבת אוזון, טוק, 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 טוק. אם לא הייתה שכבת אוזון, היה פה קר. זה טוב שזה נשמר. אבל אם זה יותר מדי יבא, הכל הולך לשכבה מסביב, חוזרת, חוזרת, מתחמם. הבנתם. הקדוש ברוך הוא בדיוק סידר. אבל הפסולת, פסולת תעשייתית, באשן, במיוחד בפחמן, הדו-חמצני, CO2, הוא עושה שכבה מסביב, קרני, החום, החום מגיע בצורה של קרני שמש. כדור הארץ הוא לא מחזיר קרני שמש, לא רואים. הוא סופג. וזה נהפך לאינפרה-אדום, שלא רואים. אז זה מתחמם. הקרחונים נמסים. זה עובדה. יורד. עוד מטר, עוד מטר. גובה האוקיינוס עולה, עולה, עולה. מה? החופים יתמלאו מים. נכון. הצפי הוא 800 מיליון פליטי אקלים. כי תהיה הצפה איפה שנמצאים. ומה עם תל אביב? יבואו לגור ביהודה ושומרון. או בירושלים. ישימו קירות, כמו בהולנד, ארץ השפלה, יש סחרים, אחרת גם תל אביב, זה יהיה מוצף מים, זה דווקא יהיה סימפטי, אפשר יהיה ללכת ברחוב עם סירות, כמו בוונציה. הקיצור, זה לא טוב. תהיה הצפה גדולה מאוד. ומה נעשה? צריך להגביל שימוש
באנרגיה הזאת. זו אנרגיה מזיקה מאוד. צריך להשתמש באנרגיה אחרת. אנרגיית שמש, אנרגיית רוח, אנרגיית מים, סחרים. וזה מה שעושים? לא. יש ועידות בינלאומיות, הנקראות קוב, קואופריישן, שכחתי מה זה בי, כבר הייתה ועידה 22. והחליטו החלטות מאוד טובות, ולא מקיימים שום דבר. אפילו בוועידה הקודמת היה ראש ממשלת ישראל, חזר לפה, אמר, ומה נעשה? כן, נעשה משהו. מחיר הכלים החד פעמיים עלה. הבנתם את הפלפול. הקיצור, מה שלקח לבנות כדור הארץ, כל כך חמוד. 4.6 מיליארד שנה הרסו תוך 100 שנה. להרוס זה יותר קל מלבנות. הקיצור, הצפי הוא פסימי. אבל זה לא רק שגובה המים עולה, זה גם מתייבשים. כבר בגולן, מי שאוהב לטייל רואה כל מיני ודיות וזה יבש. יבש זה לא רק שאין מים, זה מפתח כל מיני חיידקים וכל מיני מזיקים וכולו. זה לא רק זה. האוקיינוס מתחמם. עקב זה, בחופים של ארץ ישראל באים דגים מאזורים חמים שהם לא דגים אכילים. לא בגלל הכשרות בלבד, סתם אוכלים את הדגים האלה. הדייגים שמים לב לזה. הם לא מדידים באצבע עם הדגים. רואים שבאים דגים יותר דרומיים. הרבה נזקים. כתבתי קונטרס שלם, כתבתי מאמר. הרב מרדכי ציון אסף את זה בקונטרס, שנקרא? מה? איכות הסביבה? מה? יש קונטרס שלם. עם 40-50 מאמרים. 10 מאמרים? לא. אפילו שלום כדור הארץ. אולי אם אני אכתוב עוד 40 מאמרים, הקרחונים. יש חיידקים קפואים בקרחונים. כשהם נמסים, הם משתחררים. חיידקים שאנחנו לא מכירים. טוב, הקיצור, זה הרס גדול. ההתחממות הגלובלית, הבנתם. ה-CO2 עוטף כדור הארץ, מה שנקרא אפקט חממה, החום שחוזר נעצר, חוזר, מתחמם. צריך עטיפה. לא אהבה מדי, אחרי זה מתחמם, ולא קלושה מדי, אחרי זה הרבה חום בורח. אז זה בדיוק. בדיוק החום שצריך. טוב. השינה מחזקת בעיקר את הכוחות הנפשיים
שהיא נותנת מזון לנשמה, שעולה למעלה בשינה, לכן מישהו צדיק פחות צריך לישון, כי הוא מקבל מזון נשמתי בעולם הזה. האם אמרה זו נכונה? האם זה נכון לפי המדע? זה נכון. שבלילה הנשמה עולה למרומים. אבל זה לא אומר שצדיקים הנשמה לא צריכה לעלות למרומים. צריכה עוד יותר לעלות למרומים. כדי לספוג אור יותר עליון. מודה לפניך שהחזרת לי נשמתי. השינה מחזקת את הכוחות הגופניים. זה ברור. אדם הוא עייף. זה לא שבשינה הוא רק נח. יש פעולות מטאבוליות, חילופי חומרים אדירים. והיא גם מרגיעה את הנפש. נפש זה לא הנשמה, נפש זה הפסיכולוגיה. אדם ביום, בלבולי מוח, בלי סוף וזה, לנוח. זה תלוי. יש שינה שקטה, ויש שינה, זה נקרא פרדוקסלית. שמים אלקטרואנצפלוגרם, שזה קופץ, זה חלום. כשאין חלום, זה כזה. מודדים, זה כזה, מהרים אותו, אתה חולם? לא. מהרים, אתה חולם? כן. אתם יכולים לעשות ניסוי על חבר, בהסכמתו. כשהוא חולם, יש רים, Rapid Eyes Movement, טעם, תנועות עיניים מהירות. כשהוא ישן, אתה פותח לו את העיניים, זה לא זז, מהיר אותו, אתה חולם? לא. פותח את העיניים, מהיר אותו, אתה חולם? כן. לא לעשות את זה בלי אישור. פעם אתה תעשה לו, פעם הוא יעשה לך. ובלי החלום, החלום מטפל, מסדר, מסדר. אדם משתגע. וישימו מכשיר שכל פעם שיש שינה פרדוקסלית, הוא מתעורר. נרדם, מתעורר, נרדם. הוא ישן 10 שעות, אבל בלי חלום, משתגע. אבל לא עשו ניסויים על בני אדם, עשו ניסויים על עכבר. מקל, עכבר. למטה מים. העכבר ישן, כשהוא חולם ומרפא, נופל, מתעורר. מטפס בחזרה, ישן, חולם, נופל. ניהו, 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 ניהו. ככה הוא ישן בלי לחלום. בסוף הוא מחליט להתאבד במים. גם הוא, העכבר, הוא זקוק לחלום. כדי להרגל את עולמו הנפשי. זה לא יכול להיות, אומר הרב קוק, שתופעה כל כך רחבה כמו החלום, כל לילה אדם חולם, לא זוכר כמה, 8 פעמים. ותמיד הוא חולם. אם אדם מתעורר, תוך כדי חלום, הוא זוכר את החלום. אם מתעורר שלו חלום, הוא לא זוכר את החלום. לא יכול להיות שזה מקרי. יש לזה תפקיד, החלום. כמובן, הרב קוק לא מדבר על התפקיד הגופני, אלא על התפקיד הרוחני, הנפשי. העליון. אז זה נכון. שהחלום זה לא השינה, זה החלום. שמנפה, מסדר, מארגן את עולמו הנפשי של האדם. עיין, אין היה, ברכות, פרק ט',
אולי 100 פסקאות על חלון. יש עוד מפוזרים. עד כאן החלום. על כל פנים, שינה. מי שלא ישן, הורס את הגוף. מי שהורס את הגוף, הוא חי פחות. ולכן, צריך לישון. כמה זה משתנה? בגיל, ילד קטן יותר, תינוק, פחות, פחות, פחות. וגם לפי הכוח של האדם. הגאון מווילנה היה ישן שעתיים. שלוש פעמים חצי שעה בלילה, פעם חצי שעה ביום. אנא, לא לנסות. הוא מעשה בתלמיד שלמד בישיבת מרכז הרב, וראשי תיבות שמו שין א', שהרגיש לא טוב. הלך לקופת חולים, מול ישיבת מרכז הרב יש קופת חולים. בדרך פגש את הרב ציודה. אמר לרב ציודה, אתה הולך? קופת חולים. מה קרה? אני לא מרגיש טוב. אתה ישן אחרי הצהריים? לא. תישן. אמרתי לו, אבל זה ביטול תורה, אני מלמד אותו. אמרתי, תישן. ישנתי חצי שעה, כל הבעיות נעלמו. יש אדם שר לישון אחת צהריים, יש שלא, אבל לא לקצר את השינה. כן. לא, לא אמרתי עוד יותר. אם כבר סברה כזאת, הוא שר לישון יותר. אבל זה ש... לא צריך שיטה שישן יותר, שיטה ישן פחות, רגיל. אבל החלומות שלו, של הצדיק, מזכרים אותו. אגב, זה לא תמיד ככה. חז"ל אומרים, אדם רע, מראים לו חלום טוב. אדם טוב, מראים לו חלום רע. למה? אדם טוב, אדם רע, היצר הרע מנהיג אותו כל היום. מסכן היצר הטוב, מדוכא. בחלום הכוחות נחלשים ויצר הטוב פורץ. אדם טוב, ביום, הוא מדכא את היצר הרע. בחלום היצר הרע פורץ. לכן לפעמים, אם אתם חולמים חלומות רעים, זה לא אומר שאתם רעים. כן, מי רצה לשאול? כגון הגאון מווילנה. עוד הרבה. זה מסירות נפש. אבל צדיקים הם מעל העולם, מעל הטבע, מעל... זה לא בשבילנו. יש גם צדיקים או גדולים שלא אכלו. אפילו אני מכיר צדיק אחד, 40 יום לא אכל ולא שתה. אדם יכול לצום 40 יום ולא למות, אבל לא יכול לא לשתות. מה אתה רואה? אני מכיר צדיק גדול. היה 13 שנה במערה ואכל חרובים. נראה אותך. אוכל חרובים יומיים. אחר כך נזמין אמבולנס. הוא שואל את צדיקים גדולים. זה עולמות אחרים. גם היום יש לחלומות משמעות, בוודאי, אבל החלומות בימינו זה לא אומר, א', אתה לא יודע לפרש חלומות, זה מדע עמוק מאוד לפרש חלומות. היה פותר חלומות שמכונן בכישרון פנימי אלוקי נשמתי. אבל כתוב שמי שחלם חלום רע, תענית חלום, אפילו בשבת. כי בזכות החלום, הצום, הוא רגוע, אז יש לו עונג שבת. אבל אם לא,
הוא אוכל את עצמו. תנית חלום, הטבת חלום. ובזמן ברכת כהנים מודפס מה לומר. אבל הפוסקים בדורות האחרונים אמרו שבימינו זה לא שייך. כי אדם, אין אדם רואה אלא מירורי ליבו. כמו שכתוב בגמרא, שהקיסר שאלת חנניה, אומרים שאתה חכם על מה אני אחלום הלילה. אתה תחלום שאתה הולך למלחמה נגד האויב המושבע שלך פרס, אתם נופלים בקרב, אתה שבוי, קשור, ותוכן כל היום במתחנה של זהב. זה נורא הביל אותו, הוא חשב על זה כל היום, חלם על זה בלילה, ואמר, חכם גדול. אדם הוא מופגז אינפורמציה. נון סטופ מהבוקר עד הערב. האינפורמציה נספגת בפנים ונשכחת. אבל היא לא נשכחת, היא שוכבת, ולפעמים היא פורסת. ולכן, אם אדם חי בכפר, לא קורה שם כלום, ופתאום הוא חולה משהו, זה דברים בגו. אבל היום זה לא אומר כלום. עיין פוסקים ובאים בפסקי תשובות. לכן לא צריך תנית חלום, לא צריך, מי שרוצה לעשות הטבת חלום עם שלושה חברים, לפי מה שיש בסידור, תמיד טוב. זה גם בסידור להתחייה נמצא. מי שנפלו לו השיניים, סימן רע בחלום. אלא אם כן יש לו כאב שיניים. אז זה לא אומר כלום. הוא מעשה בבחורה, שיעשה שידוך עם בחור, והיא לא רצתה אותו. באמת, אבל הוא מנדנד. הוא לא מרפא ממני. הוא מטלפן, שולח מכתבים, שולח אס-אמסים, מוסר דרך אנשים, שיש לו קפידה עליי. והלילה חלמתי שאני איתו תחת החופה. מה זה אומר? זה אומר שהוא נודניק, מרץ הנודניקים, חודר ברשות הפרט של החלומות שלה, עכשיו את משוכנעת סופית, לא להתרתן איתו בזה, חוצפה. טוב. אם שמתי לב שלא כיוונתי באחד מברכות תפילת העמידה, וכבר עברתי את הברכה, האם אני יכול לחזור? בימינו לא חוזרים. כי מי אומר שבפעם הבאה תכוון? כתוב ברמ"א, לא חוזרים. חוץ מאבות. כי אבות זה חוזרים. אבל הפוסקים אחר כך אומרים, גם אבות לא חוזרים. אנחנו בקושי מתפללים בכוונה. אם נחזור כל פעם שבירכנו ברכה בלוחה בכוונה, נתפלל כל היום נונסטופ. מה נעשה? ירידת הדורות. יש גם אנשים שיש להם OCD, Obsessive Compulsive Disorder. איך אומרים בעברית? אובססיבי, יש מילה. כפייתיות. כפייתיות תורדנית. הפרעה כפייתית תורדנית. לא כיוונתי, לא כיוונתי, לא כיוונתי. נתפלל 5 שעות. אז הפוסקים אמרו, סע, אל תחזור. ואני אומר משל, קצין קרבי רץ בקרב, נופל לו חייו, נופל לו חייו. הוא לא יושב ובוכה, הוא רץ קדימה. אחר כך יחזרו, יטפלו בו. אנחנו לא חוזרים. צריך להשתדל לכוון. עצה מספר א', במגילת אסתר. המלך עם הספר, מה? עמד עם הספר. עמד. אמר עם הספר, ישוב, נחשבתו הרע, יש לך ספר, זה מגרש מחשבות רעות.
עצה שנייה, לעקוב באצבע. ראיתי גדולי ישראל עוקבים באצבע. זה עוזר הרבה. אם אדם הוא לבד, הוא יכול להתפלל 18 בכל. כשהוא בציבור, לא, זה מפריע. יכול להתפלל בכל. ולסיום, מילתא דבדיחותא. ולא נדע לספר מילתא דבדיחותא. פסוק ראשון. שאלה, מה? כן, אבל להלכה מותר. כשלמדתי בישיבה, היה תלמיד, התפלל בכוונה, הרב ליבמן ז"ל, מנחם ליבמן, כל מילה שאמר בלי כוונה, חזר עליה. כן, ברוך, ברוך, ברוך. כשהייתי בא שעה לפני התפילה ללמוד בבוקר, הוא כבר מתפלל. למדתי, התפללתי, למדתי, הלכתי, אכלתי ארוחת בוקר, חזרתי, ועדיין מתפלל. ברוך, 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 ברוך. אתה, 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 אתה. אבל שם השם לא. שקט מתוח, כמו אדם שצריך לקפוץ מעל התהום. מתח באוויר, השם! זה הוא לא חוזר. אבל זה לא מדרגה שלנו. מילתא דבדיחותא. אמר נוצרי ליהודי. נכון, שכחתי. נוצרי ליהודי, הדת שלכם זה בסדר חוץ משלושה דברים. א', בבית הכנסת בתפילה, אתם צועקים. אצלנו בכנסייה, רגוע שקט. דבר שני, אצלנו בכנסיות, מצוחצח, יפה, נקי, אצלכם בלגנים וכו'. דבר שלישי, הלוויות שלנו, שקט, הכל, אתם בוכים וזה. אמר, תראה, מה שאצלנו צועקים בתפילה, ואתם לא, כי האל שלכם הוא צעיר, אז הוא שומע טוב. האל שלנו הוא זקן, הוא לא שומע, אז אנחנו צועקים. עכשיו, מה שאצלכם נקי, כי האל שלכם יש לו אימא, והיא מנקה. האל שלנו אין לו אימא. ולגבי מה שאתה מעדיף את הלוויות שלכם על הלוויות שלנו, גם אני מעדיף. טוב. זה מילתא דבדיחותא. יש לנו אורח חשוב, הרב שטיינברג, מנווה. שם יש תוכנית מיוחדת ומומלצת. ביום לומדים מקצוע, בלילה לומדים תורה. מי שרוצה ללמוד תורה כל החיים, שילמד. אבל מי שרוצה ללמוד מקצוע, הוא צריך ללמוד מקצוע, זה החיים שלו. אז זה טוב מאוד, לומד מקצוע, בכשרות, בטהרה, ובלילה לומד תורה. טוב, עכשיו נשמע אותו, תוכנית מומלצת.